אז המצלמה פתוחה? כן, בלב. אוקיי. על מה נשוחח? ואבי היה המורה שלי. בעצם הוא התחיל, אני המחזור הראשון שהוא לימד. ב-75-6. ברור שלמדתי אצל אבי. למדתי אצל אבי בשנה א' בשנות ה-80. אני חושב שזה היה ב-96, 95-96. ב-1982. בשנת 1970 ומשהו. 95, אני חושבת. עוד יכול להיות שאני טועה. אני לא זוכרת. אבי קיבל אותי בצלאל. איזה שאלה. מי לא למד אצל אבי? טיפוגרפיה, שנה א'. בשנה א', ואחר כך גם בג', בד', כן, באחד מהם. סך הכל לימדתי קרוב ל-4,000 במשך השנים. נו, תחשוב על מה מדובר, זה מטורף, זה מספר מטורף. 4,000? וואלה. כן, לא, אין ספק שהוא... תקשיב, זה דורות, דורות על גבי דורות של מעצבים שמסתובבים בו בארץ, שבעצם יצאו ממנו. אם יהיה איזשהו יום, אי פעם, שיפסיק ללמד, אותי זה מאוד יטריד. אותי זה יטריד. אני חושבת שיש לו... אני לא רואה לו ממשיך. התפקיד של שנה א', כפי שמוגדר כרגע בתוך תוכנית הלימודים, הלוגו שלו זה אבי. אני, בשנה א', תפקידי הוא ליצור אמפתיה והערכה והבנה וכיפיות לכל התחום הזה שניגשים אליו באיזושהי הסתייגות. אבל הקורס שהוא, למעשה הקורס שהיום מלמדים בבצלאל את כל, זה אותו קורס שאבי בנה לפני בטח 35 שנים. כי המדובר מבחינתי לא היה להיכנס לכיתה ולהגיד שלום, זה פרנק ריל וזה הדסה ולהתחיל ללמד, אלא להפוך את כל הגלגל על פיו. ואיך מלמדים את זה? זו שאלה מצוינת. אפשר ללמד את זה באמת, לעבור על החוקים, אבל זה לא מעניין ולא אפקטיבי. אם אתה רוצה שילד בן 8 יתחיל לקרוא, אתה לא אומר לו, תקרא, כדאי לך לקרוא, יש עניין בקריאה, אתה פשוט קורא. יש משהו מאוד זני, אבל שמח ופתוח באופן שהוא ניגש לתחום הזה, ובאמת חוגג את זה. זה באמת הדבר שהוא הכי אוהב לעשות, וזה עובר עליו. לא יחסים של כיתה ומורה, אלא יחסים של מעבדה. בואו נראה, בואו נשחק, בואו נבדוק. לגמרי. הוא בא לפני כיתה והוא מתחיל שואו. הוא מתחיל שואו. מה זו טיפוגרפיה? זו שאלה מצוינת. לא הבנתי. זה אבי, אתה צריך לשאול את אבי. אין מושג, כל מה שאני יודעת למדתי ממנו. זאת אומרת, תשמע, מה זה טיפוגרפיה? טיפוגרפיה, במובן הכי רחב, ונשכח רגע מהאגדה, דורשת לא יותר ממשפט. טיפוגרפיה היא הנראות של השפה. בדיוק. בדיוק. יש בה עולם שלם, מקצבים, סוגים, אופי שונה של כתבים, מבנה, פרופורציות. יש בה ריק, הריק בין המילים, לא פחות מעניין מה שהמילים, יש בה רווח, כן? ובעיקר יש בה מקצב. ושוב, זה הכל ממש כמו תינוק שלומד ללכת, אנחנו לומדים לראות שלאות יש חלל פנימי, לראות שלאות יש
השפעה על אות אחרת, שיש ריווחים, שיש הרמוניה בכלל בתוך מילה, מי חשב על דברים כאלה? מה זה קצב צורני? קצב זה הרי עניין של סאונד, לא של ויז'ואל. מאותו רגע אתה מסתכל אחרת על כל מילה, על כל משפט, על כל שלט. הירידה הזאת לניואנסים, ההבנה שזה גם מדויק וגם משהו אינטואיטיבי. ואני קיבלתי ממנו, אני חושבת שסוג של רגישות, רגישות וירידה לפרטים, זה משהו שאני למדתי מאבי. כל הרעיון הזה של ריווח בין אותיות, אני חושב שמרגיש בר מזל שלמדתי את זה אצל אבי. אני זוכר שיום אחד הלכתי הביתה וכאילו התקלחתי בבוקר או לא יודע מה, ופתאום הסתכלתי על הטיפוגרפיה של השמפו, מאחורה אני התכזה, ואמרתי, הם עשו טעות בריווח, זה הריווח לא טוב. זה ההתחלה של לראות ברזולוציה אחרת. בעצם זה קצת סוג של מחלה, כל העניין הזה של טיפוגרפיה, כן? הוא אומר את זה בהמון חן וחדווה, שאנחנו חולים, הוא אומר, ככה זה. זאת אומרת, המחלה, קרי, הכישרון, זועק. עכשיו, הרבה פעמים אני אומר את זה לסטודנטים, חבר'ה, אנחנו חולים במחלת היצירתיות, תראו לי שאתם חולים באמת. הוא כל לא מלא התלהבות, ויש בו, תראה, הוא כל פעם מתרגש מדברים מחדש. והוא קורא לי, הוא מוציא אותי מכיתה, ואומר לי, ענת, את חייבת לבוא לראות משהו, זה מדהים, זה מדהים. היום יש לי תחושה בהרבה מאוד שיעורים שאני עוד מתרגש מנושאים מסוימים, לא פחות ולפעמים אפילו יותר מהסטודנטים. רגע, הרי התרגיל הזה, אתה מעביר אותו כבר, כזה או דומה לו, 40 שנה, כאילו, וראית כבר המון פתרונות כאלה, ראית אלפי פתרונות מהסוג הזה, איך אתה מצליח כל פעם להתלהב מחדש? כן, כן, הוא מלא, כאילו הוא התחיל אתמול, שזה מרשים, האמת זה מרשים, כן. מדהים, הוא כל פעם, כמו שהם מגלים את זה בפעם הראשונה, כאילו שהוא רואה את זה בפעם הראשונה. חף מציניות לגמרי, לגמרי, הוא באמת אוהב, אתה יודע, הוא באמת אוהב את הסטודנטים, כאילו, אתה מרגיש את זה, כאילו, זה היה, תמיד הוא היה קופץ מעבודה לעבודה לקירות באיזה מין שמחה כזאת, כאילו, כמעט באיזה תנועת ריקוד. הקיום שלו בעולם, המהלך שלו בעולם הישראלי, כן, המיוזעת והמפויחת, והוא הולך בעולם משלו, קצת באיזה מין סוג של ריחוף, כן, באיזה שקט סטואי מסביבו, שום דבר לא נוגע בו, הוא רואה רק יופי. אין ימים רואים אצל אבי איזנשטיין. שנראה לי שהזיקה של אבי לפונטים היא גם כרוכה בזה שהוא בעצמו, הוא מסתובב במסדרונות כאן, וכל פעם שאתה נתקל בו, אתה יודע, הוא בעצמו איזה מין פונט אלגנטי במיוחד. הגובה שלו, הוא איזה מין, אני לא יודע, דרוגולין צער או משהו כזה מאוד אלגנטי. והבגדים עם הסטייל. אני זוכר את הפונט שבחרתי בפרנק ריל. בחרתי את ספיר. חיים צער. אני לא זוכר מה היה הפונט שלי. היה לי דוד נטוי. זה לא שוכחים כל החיים. אני בחרתי את אורון. פונט שקיבלתי? וזכרתי אם קיבלתי פונט. עבדתי בעיקר עם אות חיים, חיים צר וחיים שמן. בשנה א' אני הייתי הדס הכבד. מאוד מאוד אהבתי אותו. אני לקחתי, קיבלתי, אני לא זוכר אפילו מה זה היה, אבל פרנק ריל, כאילו, מהשנייה הראשונה היה לי... טיפוגרפיה בשנה א' בעצם זה קורס שמפרק את האות מהמשמעות שלה, מהמשמעות הלשונית שלה, ומלמד את הסטודנטים להתעסק, לחוות אותה כצורה. אבל אם אני מחליט להסתכל סביבי ולראות שהאות א', שהרגע הציגו לי אותה, נאמר, בסוג תו הצבי חלול, מזכירה לי שרפרף שנמצא בפינה, כיסא קטן, פתוח שנמצא בכיתה בשיעור רישום. מעבר מלקרוא אותיות למצב של התבוננות באותיות. כי בעצם כולם מכירים אותיות, מגיעים אל בצלאל, בסיס זה שהם קראו. הם קראו והם קוראים וכותבים. כולנו מכירים את האלפבית העברי, אבל בעצם מעולם לא באמת הסתכלנו עליו. והחשיבה שאני צריך לפתח בשלבים הראשונים, אני קורא לה, תעזוב רגע את כל מה שאתה יודע. ותנסה לקבוע או להטיל ספק בקיים, ותנצל את העין שלך כעין חושבת.
כבר בתרגיל השלישי אני מבקש ממנו, במקום להעתיק את כל האות, נסה להעתיק רק את החלק שמאפיין אותה. מה עושה את הגימל גימל? הלא הגימל היא וו, מה שעושה אותה זה הקו הזה. הדבר הזה מרתק אותו, הוא אדם צעיר, הוא רוצה להיות מעורב. זה שהוא צריך להגיש לי דף שבו א' היא זה וב' היא זה וג' היא זה וד' היא זה ואי זה קו, פתאום מתקבל איזשהו כתב סתרים, זה בעיניו נפלא, ומכניס אותו לתחום באופן שאני מאמין שכך צריך להכניס אדם צעיר לתחום. איך הגעתי לזה כרגע? אני לא יודע, אבל החשיבה שלי היא תמיד אסוציאטיבית ואיתכם הסליחה. זה גם טוב. הוצאת ממני. עכשיו, הקטע שאני קם, אז... זה מאוד יפה. לא, אבל אתה מפסיד אותי במצלמה. כן, זה אבי. אחד הדברים שאני מאוד מאמין בו, הוא ההתייחסות למושג קו. בעצם באמצעות קו נוצר כל התחום של הדימוי החזותי. מסתכלים על הציורים שלו והעבודות שלו, זה סוג של רגישות שאנחנו לא מכירים בעולם המערבי. היא לגמרי כאילו של קליגרף יפני, שבמשך עשרות שנים עובר עם מכחול כדי לפתח בדיוק את הזווית של הקצה של האות וחוב, וזה אבי. אני זוכר את ה... כמובן את המשיכת קו אלוהי. אתה לא יכול להוציא קו שהוא הקו, לא סתם קו. מה זה סוף, איך נפרדים מהדף הלבן? שישבתי בבית עם עשרות דפי עיתון עד שמגיעים לקו. הכתב יש לו אופי מסוים. אם אתה מבין אותו, אתה יודע גם מתי להשתמש בו. אבל הבנה אמיתית נוצרת רק מזה שאתה בעצמך, בתנועה אחת, מחכה את האופי של הכתב. יפני. למדתי איתו אחר כך גם טיפוגרפיה ניסויית בשנה ג' או ד' אם אני טועה. וזה כמובן משהו אחר לגמרי, הרבה יותר חופש, הרבה יותר דחיפה לקצוות, הרבה יותר עבודה על יצירתיות וכל מיני חושים אחרים לגמרי ממה שאתה עובד עליהם בשנה א'. זה היה, בזמן הזה פשוט היה אחד הקורסים הכי כיפים, הכי משוגעים שיצא לי לעשות. פתאום עיסוק במוזיקה ובכל מיני תחומים לחלוטין לא קשורים, ולתת להם תרגום מצד אחד טיפוגרפי מדויק, מצד שני מאוד מאוד פתוח. באמת בטיפוגרפיה ניסויית, כל הגישה הזאת של מעבדה והאחריות שאני מטיל על הסטודנט, אתה צריך להבין, אם בבית הוא מקבל תרגילים שהמורים נותנים לו, בשנה ג' בקורס טיפוגרפיה ניסויית, הוא מציע את התרגיל. תרגילים שאתה פשוט אף איתם, משהו מאוד מאוד משוחרר. כאן יש דוגמה של מיכל וקסלר, שניסתה לגשר בין כתב עברי לכתב ערבי. לצורך הפרויקט היא בחרה 12 שמות של נשים, מעיין, עמליה, מיכל וציפורה, ויצרה איזשהו קשר בין התנועה של הכתב הערבי לכתב העברי, עם יכולת הבאה של קורסיבה ותנועה יוצאת מן הכלל. במהלך התרגיל הפניתי אותה לאיזשהו חופש בעשייה ובמציאת הכניסות האלה והאלתורים האלה, על ידי זה שהצעתי לה לקחת איזולירבנד, מעין סלוטאפ שחור, מה שנקרא, ואיתו ליצור את אותו מקצב שנחוץ לה. והיא הייתה מספיק נבונה להגיש את האלתורים האלה, יחד עם הסיכות, כן, כשהיא קיבעה את המקצב שהיא מצאה, בהגשה של הפרויקט של אותן מילים שאפשר לפענח, כן? והיחס הזה בין העבודה הזאת לקריאות כאן, אני חושב שהוא יחס מרתק, והוא דוגמה לכל אני מאמין שלי בתחום. הנראות של השפה לא תמיד מחייבת קריאה. אתה יכול ליהנות ממקצב של כתב, לדעת שהוא כתב ולא להיות מסוגל לקרוא אותו.
חיים. הוא למשל, דיברתי איתו עכשיו ואמרתי לו, אבי, מה יהיה כשתצטרך לצאת לפנסיה? הוא אומר לי, מה זאת אומרת לצאת? אני לא מבין, לאן יש לי לצאת? הוא אומר, מה, אני עובד עכשיו, אני אפסיק לבוא? הוא אומר, אני עכשיו בחוף, אני כל יום שאני בא לפה, זה חופש. אנשים שואלים אותי, איפה אתה עובד? ואני לא מבין מה הם שואלים. אני אומר להם, אני לא עובד. אני פעמיים בשבוע נפגש עם אנשים צעירים, ואנחנו משוחחים הדברים שמעניינים אותי, ולמזלי גם מעניינים אותם. זה מפליא אותי כל פעם כשהוא אומר לי בן כמה הוא. כי הוא באמת איזה מין צעיר ברוחו, הוא אז היה צעיר וגם היום הוא צעיר. אני זוכר את בחינות כניסה שלי בבצלאל. כן, צוות מטורף, כי לדעתי כל מרצי המחלקה ישבו שם. כל מרצי המחלקה. אני נכנס, בן 22-3, יושב מולם, לא יודע על מי להביט. לא יודע על מי להביט מרוב, לא פחד, אבל עם מי מקיימים דיאלוג או מנסים, כן? והם עוד יושבו בחצי עיגול. והם אומרים לי, למה אתה רוצה להיות מעצב גרפי? אוקיי, fair enough, אמרתי להם בקצרה, אני רוצה ליצור, לעצב, אבל יותר מזה אני רוצה להשפיע. אמרו לי, להשפיע? מה אתה רוצה? אמרתי, אני רוצה שיקנו ספר בגלל עטיפה, אני רוצה שיקחו להצגה, כי אני אצור איזושהי עמדה שהיא תיצור איזו סקרנות ללכת להצגה. הם אמרו לי, טוב, התקבלת. אמרתי, מה? ומה עם תיק עבודות? אמרו, לא, תראה.